בוקר טוב חברים. מה רציתי להגיד? שני דברים. א', אם אתם רוצים לקבל תוצאות מהמניטה, יש דרך. לא בכל דרך אפשר לקבל תוצאות. השימוש באמניטה, כמו שרובנו הרגשנו את זה, יש איזשהו שלב שמשהו בראש שלך אומר לך אל תיגע לצורך דוגמה בסמים, אל תיגע באלכוהול, אל תיגע בסוכרים וכן הלאה, קפה. עכשיו, יש אנשים שלא אכפת להם מהקול הפנימי הזה, והם אומרים, וואלה, יהיה בסדר. למה, מה קרה? והם ממשיכים בדרך החיים הזאת. המניטה לא מתעקשת יותר מדי. היא מדלגת. והבן אדם נשאר בדעה שהכל בסדר. זה לא בסדר. גם דרך החיים, לישון, ללכת לישון בשעה מסוימת, לקום בשעה מסוימת. המניטה מכתיבה הכללים האלה. אבל אפשר להתנגד, אפשר. רק בשביל מה אתה לוקח המניטה אם כבר? המניטה זה לא איזשהו משהו שאתה בעזרתו יכול לזה. זה משהו שבעזרתו אתה משנה את החיים שלך. המניטה היא עשה ניסים, אבל לא כל הזמן היא תעשה ניסים לבן אדם שהוא מקפיד להרוג את עצמו במאכלים לא בריאים, בסדר החיים לא בריא. כל שכן שהבן אדם הזה לא יראה תוצאות, אותן תוצאות כמו שראים אנשים שהם כן חיים, חיים בריאים. אני לא אומר ש... שימוש במיקרודוזינג באמניטה מבטל לגמרי לפעמים. אבל לפעמים וכל יום זה לא אותו דבר. זה לא אותה פילוסופיה. זה לא אותה אידיאולוגיה. האמניטה היא באה עם פילוסופיה, עם אידיאולוגיה מסוימת. של צורת חיים מסוימת. עוד דבר. אנחנו עם קדוש ממלכת כהנים, ויש לנו גם תכונה מאוד בולטת שאנחנו אוהבים לחסוך. אבל אתה לא תחסוך על ילדים שלך, נכון? אתה לא תחסוך על האוכל שאתה צריך לאכול, ואתה גם לא תחסוך באמניטה, שאם אתה רואה שאין תוצאות ואתה מבין שהמינון זה גרם אחד, ואם אתה ממשיך ב-0.3, אז תצפה תוצאות פי 3 פחות ממה שמובטח. קודם כל, שלא מובטח כלום. זה גם די נתון למזל. עכשיו, יש עוד אנשים שמתנהגים לדעתי לא נכון, שהם מביאים את הפטריה לא ידוע מאיפה, לא ידוע ממנו. ממי? לא יודעים מאיפה ולא יודעים, לא יודעים מאיזה בן אדם. סתם מזמינים באינטרנט או שזה חבר נתן. הם לא יודעים מה בכלל, מה עבר על הפטריה הזאת. חוץ מזה שיש פטריה ויש קפסולות. והם קוראים לקפסולות האלו פטריה. זה לא פטריה בקפסולות, אוקיי? פטריה זה פטריה וקפסולות זה קפסולות. אז... תדעו לכם שאם רכשתם קפסולות, זה עוד לא אומר שרכשתם פטריה. ואחרי כל זה, אנשים שהם לא אכפת להם מהפילוסופיה של הפטריה, לא אכפת להם. הם רוצים להמשיך באותה דרך החיים, רק רוצים להרגיש כמו שמרגישים אותם אנשים שהם סגרו על עצמם בעזרת האמניטה. לא אלכוהול, ולא סמים, ולא ליותר כל הלילה לבעוט בטלוויזיה או בטלפון.
אחר כך אנשים כאלו, הם באים לקבוצה וטוענים, למה הפטריה לא עובדת? אני רוצה שהיא תעבוד, אבל הפטריה לא רוצה אותך. אז אנשים כאלו, אני גם מרגיש אותם ויש לי דיבור קצר איתם. אז אנשים כאלו, הם לא אכפת להם מהפילוסופיה והאידיאולוגיה ודרך החיים שהפטריה מכתיבה, שזה דרך המתאים, דרך המתאימה לבן אדם בשביל להיות בריא. עכשיו, הם מזלזלים בדרך הזו. דבר שני, הם מזלזלים בהנחיות. זאת אומרת, לא אכפת להם, הם יקחו מינימום של מינימום וידרשו מקסימום של מקסימום, מה שנקרא מעשה זמרי ושכר של פנחס. הלאה. הם גם מביאים את הפטריה, לא ידוע מאיפה, ולא בטוח שזה הפטריה בכלל. ואחר כך הם מופיעים לי בקבוצה ומתחילים לבכות. למה זה לא עובד לי? אז קודם כל, רבותיי וגבירותיי כאלו, תקפידו להזכיר שהפטריה לא ידועה, או שזה קפסולות או אבקה עם תרכובת לא ידועה, עם הרכיבים לא ידועים. כי רוב הקפסולות זה פלסטיק, לא רוב הקפסולות. שמעתי את בבא משה, ובבא משה עשתה מחקר מאומר, מתעמק, שגילתה שכל הקפסולות האלו זה פלסטיק, וכותבים שזה קרים בה. ג'לטו צמחי. זה לא ג'לטו ולא צמחי, זה פלסטיק רגיל. במקרה הטוב. אז פלסטיק תכלס זה גם צמחי, כן, צלולוזה, זה עשוי זה משהו סינתטי, אבל בבסיס שלו יש קצת נפט ויש קצת צמחים. אבל נפט זה גם, פעם היו דינוזאורים, נכון? זה גם אפשר להגיד שזה אורגני. אז מה לא אורגני? אדמה היא אורגנית, אורגנית. בקיצור, החברה האלו, בבקשה. או שאתם איתנו, או שאתם נגדנו. אתם באים לקבוצה עם מוצר, לא יודע מה אתם אוכלים בכלל, לא יודע, אתם בעצמכם טענים שאנחנו ממשיכים לחיות את החיים, אנחנו אוהבים לעשן, אנחנו אוהבים אלכוהול, לא אלכוהול פחות, אבל חבר'ה, הישונים, אם אתם רוצים להמשיך לעשן בסבבה שלכם, אל תצפו את כל התוצאות שקיבלו אנשים שלא מעשנים, אוקיי? יהיה לכם סבבה, אבל לא תקבלו את הדעת של המניטה. אתם תקבלו דעת של גרס. אוקיי. שבת שלום, ברכה והצלחה.